כולם יודעים שהבחירות הן למעשה סוג של מגה פרויקט, מיזם עצום, ענק, שזה למעשה המבצע האזרחי הכי גדול במדינת ישראל, שהוא מתפרס על פני 90 ימים, שמתרכזים ליום אחד ספציפי, ללא כל אפשרות למועד ב' או למקצה שיפורים כלשהו, ואני אזכיר לכם שאת המיזם העצום הזה ביצענו כאן מתוך משכן הכנסת, 3 פעמים ברציפות, במהלך 15 חודשים, שחלפו בין, אם אני לא טועה, בין דצמבר 2018 ועד מרץ 2020. אני דווקא בוחרת לפתוח את הדברים שלי בשקף שמסכם במספר נתונים מאוד יבשים את פעילותה של ועדת הבחירות במהלך התקופה הזו שבה התקיימו 3 מערכות ברצף, כשבמהלכן למעשה הצביעו, אם אנחנו מסתכלים על זה במקובץ, למעלה מ-13 מיליון בעלי זכות בחירה, בממוצע בכל אחת מן המערכות הצביעו כ4.5 מיליון בעלי זכות בחירה, שיעור ההצבעה הממוצע עמד על כ-70%, שזה ממוצע לא רע לגמרי, שוב בממוצע הוקמו כ10,900 קלפיות בכל אחת מן המערכות, והן תופעלו באמצעות כ50,000 עובדים, שגויסו במהלך תקופה של 5 עד 6 שבועות, שזה משהו שאני חושבת ששום מערכת במדינה לא מכירה. התקציב שלנו עמד גם הוא בממוצע על כ330 מיליון שקל. בנוסף לכל המספרים הכל כך יבשים הללו, התמודדנו בכל אחת מן המערכות האלה עם אתגרים מיוחדים, לכל אחת מהן בנפרד. בבחירות לכנסת ה-21 זו הייתה סוגיית הגנת הסייבר, שהתמודדנו איתה לראשונה, וסוגיית ריבוי רשימות המועמדים. מי שזוכר, היו 52 רשימות, בסופו של דבר לדעתי נשארו 47 או 48. בבחירות לכנסת ה-22 עיקר האתגר נסוב סביב סוגיית טוהר הבחירות, ואז הקמנו לראשונה את יחידת מפקחי טוהר הבחירות, שנחלה הצלחה, ולכן היא הוקמה שוב במערכת הבחירות לכנסת ה-23, אבל כאן התווסף לנו אתגר ייחודי, כשאז פרץ איזשהו נגיף מסתורי לחיינו כמה שבועות לפני הבחירות, ולמעשה מדינת ישראל הקטנה, אנחנו היינו המדינה הראשונה בעולם, שהתמודדה עם קיום בחירות בצל הנגיף. באותה מערכת בחירות למעשה הצביעו כ4,500 מבודדים, הקמנו 18 ועדות קלפי יהודיות באוהלים, וזה קרה, אני מזכירה, כל הדבר הזה יחד, ב-15 חודשים, שאמורים היו במונחי זמן של בחירות להתרחש ב-12 שנים. אבל למרות כל מה שעברנו כאן בשנתיים האחרונות, ברור לנו שכל זה אפילו לא משתווה למערכת הבחירות הנוכחית ולמה שצפוי לנו כאן. למעשה, אנחנו דיברתי עד כה במספרים, ואני אזכיר נתון שהוא משמעותי למערכת הנוכחית, אני לא אתעכב עליו כרגע, אבל אני רק אציין אותו. אם מסתכלים על המספרים היום של החולים המאומתים, אנחנו מדברים על כ-60,000 חולים מאומתים, וכ-197,000 מבודדים. זה המרכיב הכי בעייתי במערכת הזו, כאשר הוא מרכיב של חוסר ודאות, ואני אדבר עליו בהמשך. המספרים האלה למעשה, ובכלל המורכבות של המערכת הזו, מציבים לנו אתגר מאוד מאוד משמעותי, ולכן אנחנו כאן בוועדת הבחירות המרכזית, הצבנו לנו כקו מנחה למערכת הבחירות הזו, בכל הפעילות שלנו, שמה שינחה אותנו זה יצירת האיזון הראוי בין קיום הבחירות באמות מידה דמוקרטיות, ושמירה על קיום כל ערכי היסוד של השיטה, וכל זה לצד מתן האפשרות לכל בעל זכות בחירה כמובן להצביע, כשאנחנו מתכוונים לנקוט בכל האמצעים האפשריים מבחינתנו, על מנת לשמור על בריאות הציבור, אנחנו נעשה מבחינתנו כל מה שרק ניתן, כדי שחלילה בשבועיים שיחלפו, לאחר יום הבחירות לא נראה איזושהי קפיצה דרמטית בגרף החולים. מתוך נקודת המוצא הזו למעשה, כבר במהלך חודש אוגוסט האחרון, כאשר כמעט כל יום עלתה על השולחן האפשרות שאולי תתרחש מערכת בחירות בחודשים הקרובים, הקמתי כאן בוועדת הבחירות המרכזית צוות מקצועי,
בראשותי, שכלל את כל ראשי אגפים של ועדת הבחירות המרכזית, כאשר למעשה במסגרת הצוות הזה במשך ימים ארוכים, מה שעשינו זה פרטנו ממש לפרוטות את כל הליך הבחירות מרגע ההקמה, ממה שקורה כאן עכשיו, ברגעים הללו כאן במסדרונות, הקמת הוועדה המרכזית, הקמת הוועדות האזוריות, לאורך כל התקופה, כל הפעילות, כל ההליכים, עד לאישור תוצאות הבחירות, שזה ב8 ימים לאחר יום הבחירות. בחלוף הזמן הזה, מאז יצאה הרכבת, כבר יצאה לדרכה, והתחלנו את מערכת הבחירות לפני כשבועיים. בינתיים חלק מההמלצות הללו של הצוות המקצועי נדונו בנשיאות ועדת הבחירות המרכזית, בראשותו של השופט פוגלמן וסגניו, שאחד מהם נמצא כאן איתנו, גיל סגל, שניים בעצם, וגם וויאם שווטה, שניהם כאן, הם היו שותפים לקבלת ההחלטות, כאשר חלקן, אני אפרוס אותן כאן, טרם נדונו כל הסוגיות וטרם התקבלו כל ההחלטות, אנחנו נעשה עוד הרבה מאוד דברים תוך כדי תנועה. בעיקרון, הכוונה שלנו בוועדת הבחירות, ראשית צריך לציין שיש שיטת בחירות מאוד מסוימת במדינת ישראל, ואנחנו נמצאים בתוך ההליך כבר, וזה לא הזמן כמובן לייצר תהליכים חדשים או הסדרים חדשים, כמו הצבעה בדואר או הצבעה ממוחשבת, ולכן כל פעולה שאנחנו נבצע מבחינתנו, מותאמת לשיטה הקיימת. אנחנו לא מתכוונים כרגע להמציא גלגל חדש, אבל כל דבר שאנחנו נעשה יהיה מותאם לשיטה הקיימת, ואנחנו סבורים שבסופו של דבר, מקבץ הפעולות שנבצע, כלל הפעולות וכלל האמצעים שנשתמש בהם, יאפשרו לנו לקיים יום בחירות תקין, באופן ראוי ותקין, אבל כל זה יחד לא יעזור, אם לא תהיה גם השתתפות של הציבור במהלך הזה, שגם הציבור ידע שלמעשה יש לו חלק רב בהצלחה של היום הזה. אני אפרט כאן חלק מהפעולות שכרגע התקבלו החלטות לגביהן, כאשר כמובן בבסיס זה מובן מאליו, אבל בבסיס אנחנו נספק אמצעי מיגון וחיטוי לכלל עובדי וחברי ועדות הקלפי. אנחנו מדברים אנחנו צופים שהפעם הזו נעסיק לעומת הפעם הקודמת שבה הועסקו כ50,000 אנשים, אני מניחה שהפעם נגיע לכ70,000, בנוסף עליהם יש את חברי ועדות הקלפי שמתחלפים גם במהלך היום, אנחנו מניחים שביום הבחירות הזה ישתתפו למעלה מ150,000 אנשים, אנחנו נספק להם את כל אמצעי החיטוי האפשריים, אלכוג'ל, מגבוני חיטוי, מסכות, מחיצות שיחצצו בין ציבור הבוחרים לבין צוות הקלפי, כל מה שניתן על מנת לשמור עליהם, ננחה את הציבור וגם את העובדים על חשיבות הריחוק החברתי במהלך ההמתנה בתור להצבעה ועל חובת עטיית המסכה. כדי לסייע בעניין הזה אנחנו מתכוונים לסמן במדבקות את המרחקים 2 מטר האחד מן השני, ולהשתמש בססל, זה מונח חדש שלמדתי, סרטי סימון לבנים שיסמנו את התורים לכל אחת מן הקלפיות. כל העובדים במהלך יום הבחירות יונחו במסגרת ההדרכות שלנו, לחטא כמובן באופן תדיר את עמדת ההצבעה ואת שולחן העבודה שלהם, ולהקפיד על אוורור החדר. אחד מהמהלכים שאנחנו מתכוונים לבצע, שהוא נראה לנו כמשמעותי לדילול התורים, להפחתת העומסים, הוא הצבת 2 פרגודים בכל הקלפיות, בכל חדר כמובן שזה יתאפשר מבחינת גודל החדר, מכיוון שכפי שאתם יודעים אנחנו משתמשים בכל המבנים הציבוריים, לא תמיד זה מתאפשר, מקום שזה יתאפשר, אנחנו ננחה להציב 2 פרגודים, כאשר המטרה היא למעשה ששני אנשים בו זמנית ייכנסו להצביע בשני תאים נפרדים, כמובן תוך שמירה על מלוא חשאיות ההצבעה. באופן הזה אני מניחה שהתורים יצטמצמו, משך ההמתנה יהיה יותר קצר, משך ההמתנה יהיה יותר קצר, וכך נוכל לשמור על האזרחים באופן ראוי יותר. ערכנו גם בנוסף, באמצעות מומחית לחקר ביצועים שמייעצת לרפאל, ניתוח של הנתונים,
היא ערכה לנו ניתוח שהתבסס גם על נתוני הצבעה בעבר, ובעקבותיו הוחלט על הפחתה משמעותית של מספר הבוחרים בקלפיות. אם עד היום המקסימום האפשרי היה עד 800 בוחרים, הפעם הזו זה יהיה עד 650 בעלי זכות בחירה רשומים, כאשר בהנחה ואחוז ההצבעה יעמוד על 70-72%, אז למעשה יצביעו בפועל כ-470 בוחרים בקלפי, ובכך העומס שוב יפחת באותה קלפי ספציפית, ובמתחם בכלל, כאשר מדובר בריכוז של קלפיות. באופן הזה התווספו למעשה כ-1,200, אנחנו צופים כ-1,200 קלפיות, זה בדיוק מהלך שמבוצע בימים האלה. ברחבי כל הארץ התווספו הקלפיות הללו. בנוסף, בקלפיות, יש כ-100 קלפיות ברחבי המדינה, שבהן אחוזי ההצבעה הם גבוהים יותר מן הממוצע, והם עומדים על 85%, 90, 95% אפילו. בקלפיות האלה שוב יופחת מספר הבוחרים הרשומים, אבל הוא יופחת מ-650, במטרה להגיע לבפועל כ-470 בוחרים סך הכל. מהלך נוסף שנועד להפחית את העומסים בקלפיות ובריכוזים עצמם, הוא פיצול של הקלפיות, בכל ריכוז שיש בו 7 קלפיות ומעלה, היה ונאתר מבנים נוספים בסמוך מבחינת המיקום הגיאוגרפי שלהם ושהם פנויים, אנחנו נפצל את הריכוזים, נפצל את הקלפיות, במקום 7-8 קלפיות באותו המתחם, נעביר את חלקן למתחם אחר, כך שבאופן כללי ההתקהלויות באותו ריכוז יפחתו. אני מאוד מקווה שנצליח לאתר מבנים מתאימים, פנינו לרשויות המקומיות, יש שיתוף פעולה חלקי, לא מלא, אני מקווה שהוא יתגבר עם הזמן, אין לנו כל כך הרבה זמן, אנחנו צריכים לאשר את מקומות הקלפי עד ה-12 לינואר, אז אני מקווה שעד אז נוכל לאתר את המקומות ולבצע את הפעולות הללו. בנוסף, הצוותים שלנו שכבר פועלים בשטח, בודקים את כל מקומות הקלפי ברחבי הארץ, מדובר בלמעלה מ-11,000 מקומות, והם הונחו להבדיל מן העבר, כאשר בעבר ההנחיה הייתה גם מבחינת ההבטחה של המבנים, הבטחה של משטרת ישראל, ההנחיה תמיד הייתה לפתוח רק כניסה אחת למבנה. הפעם הזו ההנחיה היא, תאתרו כניסות נוספות, תאתרו כדי שנוכל לנווט את העומסים במתחם, באופן כזה שאולי חלק מהבוחרים ייכנסו מכניסה אחת, החלק השני מכניסה אחרת, או לחילופין, כניסת בוחרים תהיה מכניסה אחת, והיציאה שלהם מכניסה אחרת, כך שיהיה פחות חיכוך בכניסות וביציאות. בנוסף לכל אלה, אנחנו מתכוונים למנות בכל ריכוז סדרן יהודי, שישמש למעשה כממונה קורונה, כבמרכאות שוטר, ויאכוף את הנחיות שמירת הריחוק החברתי ועטיית המסכות. אלה בגדול כל המהלכים שנבצע. לצד זה כמובן שנקים קלפיות יהודיות ל3 קבוצות אוכלוסייה. הקבוצה הראשונה היא החולים, הקבוצה מאומתים, הקבוצה השנייה היא המבודדים, והקבוצה השלישית היא קבוצת הדיירים שמתגוררים בבתי אבות ובדיור מוגן. לגבי המצביעים בקלפיות למבודדים וחולים, אני מקווה שנצליח לייצר 2 סוגים של קלפיות, קלפיות במבני קבע, וחלקן בעמדות הצבעה וסע. במבנה קבע, הכוונה היא, אני פניתי למנכ"ל קופת חולים כללית, במטרה לחסוך, גם כי אין לנו כבר מבנים ציבוריים כמעט שאנחנו לא עושים בהם שימוש, אין מבנים כאלה. הרעיון שעלה היה שביום הבחירות הוא יום שבתון, קופות החולים סגורות ולא פועלות באותו היום. פניתי למנכ"ל קופת חולים כללית וביקשתי להשתמש בחלק מהסניפים של הקופה לצורך הקמת קלפיות למבודדים וקלפיות נפרדות לחולים, לא באותם מתחמים, ופה הדגש, כל הכוונה היא להפריד בין אוכלוסיית המצביעים הרגילה שתצביע בכל 11,000, בעצם זה יהפוך ל-12,000 קלפיות, להפריד בינם לבין המצביעים החולים שיצביעו
בקלפיות יהודיות, לבין המצביעים שיצביעו בקלפיות למבודדים. אז חלק מהקלפיות יהיו במבנה קבע, אני מקווה שהמהלך הזה יצא לפועל, כי קופת חולים מאוד עסוקה כרגע בחיסונים, קשה מאוד להתקדם עם המהלך הזה, אני מקווה שהם יתפנו קצת בהמשך ונוכל לקדם אותו. הסוג השני של הקלפיות שאנחנו מתכוונים להקימו, קלפיות הצבעה וסע. אלון, אתה יכול להציג רגע בבקשה את השקופית, אם אפשר, זה רק כדי לנסות איזושהי אילוסטרציה, להמחיש לכם איך תראה עמדת הצבעה וסע. פניתי למנכ"ל משרד הבריאות, ביקשתי להשתמש במתחמים של קופות החולים ופיקוד העורף ביום הבחירות, על מנת להציב את הקלפיות במתחמים הללו. שוב, כל הפניות הללו והבקשות לשיתופי פעולה נובעות בעיקר מהמקום של ניסיון לחסוך בעלויות, מדובר בעלויות ניכרות היה ולא יהיו לנו את המבנים הללו, או אם נצטרך להקים את הקלפיות הללו בעצמנו, אז העלויות יהיו גבוהות מאוד, וגם כך העלות של מערכת הבחירות הנוכחית צפויה להיות מאוד מאוד גבוהה, אז אני מקווה שכל הנושא הזה יצא לפועל. בשקופיות, אני לא יודעת, רואים את זה? כפי שאתם רואים, אנחנו מפתחים איזושהי עמדת הצבעה, עוד לא קראנו לה, לא מצאנו לה שם, נמצא לה איזה משהו נחמד, שתוצמד לרכב, כל מצביע חולה יגיע למתחם הצבעה וסע, יגיע עם הרכב, לא ירד מהרכב, יעמוד בצד ימין, תשב ועדת קלפי, כפי שאנחנו מכירים מכל קלפי רגילה, ועדת הקלפי, הוא לא יפתח את החלון, תבקש ממנו להניח את תעודת הזהות על החלון, להוריד את המסכה, להזדהות בפניה, לאחר שיבוצע הזיהוי, תוצמד לו לחלון הרכב, עגלת ההצבעה, כפי שאתם רואים אותה, עם מגש פתקי ההצבעה ועם פרגוד שאמור לשמור על חשאיות ההצבעה, הבוחר יכניס את הבחירה שלו למעטפה, בהמשך ממש בצמוד תעמוד עגלה נוספת עם הקלפי עצמה, הוא ישלשל את המעטפה, ימשיך לדרכו וישוב הביתה מבלי לצאת כלל מהרכב. הכוונה היא, לפי חוק הבחירות לכנסת ה-24, הוראות מיוחדות שהתקבל לפני כשבועיים, הכוונה היא למעשה להקים בבסיס לפחות קלפי אחת לחולים וקלפי אחת למבודדים בכל אחת מן הרשויות המקומיות והמועצות האזוריות. מדובר למעשה נדמה לי 255 רשויות ומועצות, אבל כמובן שברשויות שבהן מספר החולים יהיה גבוה, יוקמו יותר קלפיות, וכאן אני אזכיר לכם שוב את נתוני התחלואה כפי שהם היום, 60,000 חולים היום ו197,000 מבודדים. על פי הנתונים הללו ופיזור התחלואה מחישוב מהיר כזה שעשינו היום, אז בירושלים לבדה אנחנו נידרש בנתונים כאלה לפחות ל30 קלפיות לחולים, ולמעלה מ150 קלפיות למבודדים, וזה בעיר אחת בלבד. כאן למעשה בא לידי ביטוי האתגר הכי גדול והמשמעותי, שהוא כרוך במרכיב חוסר הוודאות המוחלט ביחס למספרים הללו. אלה המספרים היום. לפני שבועיים הם עמדו על פחות מחצי מהנתונים הללו, ואף אחד בעצם לא יודע לומר כמה הם יהיו ב-23 למרץ. במיוחד לאור המהלכים שמתרחשים כרגע, בעוד יומיים סגר, חיסונים, מסה של חיסונים, אבל מנגד יש כנראה את המוטציות שהגיעו, ואף אחד עדיין לא יודע באמת מה תהיה ההשלכה שלהם בהמשך. כך שאנחנו מבחינתנו חייבים להיערך. אנחנו לא יכולים, הרי מי שיצביע בסופו של דבר בקלפיות הספציפיות הללו, יהיו כל החולים והמבודדים שיקללו ב10 הימים האחרונים שלפני יום הבחירות. אנחנו לא יכולים לחכות ל10 הימים האחרונים כדי להקים את כל המערך שלנו. אנחנו חייבים להקים אותו מראש. מדובר בהקמה במערך, אני מזכירה שוב, מקריית שמונה עד אילת, ברחבי כל המדינה, מאות רבות של קלפיות, גיוס של אלפי עובדים לאותן קלפיות, הדרכה של אותן עובדים, שיבוץ שלהם, תפעול וכו'. לא ניתן לעשות את זה ב10 הימים האחרונים,
וברור גם שגם תוך כדי 10 הימים האחרונים, מה שיקרה הוא שינוי בכל רגע נתון, מכיוון שבכל יום יצאו חולים מאותה קבוצה, ותיכנס קבוצה נוספת של חולים, הפריסה הגיאוגרפית שלהם תשתנה, אותו דבר לגבי המבודדים, וזה גם יקרה בבוקר יום הבחירות. אז אין ספק שמדובר בפרויקט עצום, שהוא מבחינתנו, אנחנו רואים בו אפילו, מעין ניהול של מערכת בחירות נוספת מקבילה, לצד המערכת הרגילה. וזה משמעותי מאוד, בעיקר משום שאנחנו עומדים כבר על פחות מ-80 ימים למערכת ליום הבחירות. אז אנחנו עוסקים כרגע בניתוח הנתונים שלנו, אנחנו מנסים לגבש איזשהו תרחיש ייחוס, שיתאים, שעל בסיסו נוכל להיערך ולהקים את כל המערך הזה, כדי שלא נמצא את עצמנו חלילה ביום הבחירות בסיטואציה שלא נערכנו כראוי, לכן כפי הנראה תרחיש הייחוס יהיה יחסית גבוה, על מנת שניתן יהיה רק לרדת ממנו, אבל לא נלך על תרחיש ייחוס מאוד נמוך, שיהיה קשה מאוד לעלות ממנו, ולא לתת מענה, ותורים ארוכים מאוד לקלפיות ספציפיות, יהודיות, וזה לא משהו שאנחנו רוצים שיקרה. קבוצה שלישית של קלפיות יהודיות שתוקם במערכת הבחירות הנוכחית, וזה יתקבל במסגרת החוק כהוראת שעה, ואנחנו מאוד מקווים שבעתיד זו גם תהיה הוראת קבע, זה יהיה חוק קבוע. אנחנו מדברים על קלפיות יהודיות לאוכלוסיית הגיל השלישי, אוכלוסיית הקשישים שכל כך יקרה לליבנו ונפגעה במהלך הגל הראשון. המטרה שלנו היא להגן על האוכלוסייה הזו, ולכן אנחנו הולכים להקים בכל בתי האבות במדינת ישראל, כל בתי הדיור המוגן, כל מקבצי הדיור, יוקמו קלפיות יהודיות שישמשו אך ורק לדיירים שבהם, ולצוות העובדים של המוסד. בכל מוסד כזה שבו יש לפחות 30 דיירים, תתקיים הצבעה, תהיה קלפי יהודית, כמובן שמוסדות גדולים אז יהיו יותר קלפיות. כרגע, אנחנו מנסים לגבש את הרשימה, מסתבר שאין כל כך רשימה אחודה במדינת ישראל של כל המוסדות הללו, אנחנו מנסים לגבש אותה מגורמים שונים. כרגע אנחנו יודעים על כ-720 מוסדות, להערכתנו אנחנו נצטרך להקים במוסדות הללו בין 1,100 ל-1,200 קלפיות, כמובן שבקלפיות הללו גם מהצוות שיעבוד בהן יהיה מוגן כנראה באופן הרבה יותר גבוה בקלפיות רגילות, שוב במטרה להגן על האוכלוסייה המבוגרת. אלה בעיקרון, זה מקבץ הפעולות שאנחנו מתכוונים לנקוט בו כרגע. לא סיימנו עדיין את כל הפעולות, אבל כל זה לבדו לא מספיק. כמובן שכל זה דורש גם השקעה משמעותית בהסברה, אנחנו מתכוונים לעשות הסברה מסיבית לציבור, עם המון הסברה על כל הפעולות שאנחנו מתכוונים לבצע, על מנת להגן על בריאות הציבור במהלך היום, ועל כל מה שנעשה על מנת לאפשר לכל אזרח לממש את זכותו להצביע, ואני לא חושבת שזה מובן מאליו, והציבור צריך לדעת את זה ולהכיר את זה, על מנת להרגיש מספיק בטוח כדי להגיע לקלפי, ללא כל חשש, ולהצביע ולממש את זכותו, וכמובן שכל זה לא מספיק ללא שיתוף הפעולה מצד כולנו כציבור בוחרים, והפגנה של סוג של ערבות הדדית אני חושבת, ומוסר אישי של כל אחד מהמבודדים והמצביעים שיצאו להצבעה, כי הרי לפי חוק היום הם לא רשאים לצאת כלל מביתם, ואם מאפשרים להם לצאת, אז אנחנו מצפים שהם יעשו שימוש באפשרות הזו, אך ורק לצאת לצורך ההצבעה בלבד, ולא ככה בדרך לשתות כוס קפה, או ליהנות קצת מהשמש, אנחנו מקווים שיהיה יום נחמד. אנחנו מאוד מקווים שבאמת תהיה אחריות מוסרית לכל אחד מהבוחרים הללו. אנחנו צפויים בימים הקרובים לבחון עוד פעולות נוספות, אנחנו חושבים על עוד אפשרויות, אני לא אציין את כולן, אני אציין רק מה אנחנו מתכוונים בקצרה, דבר או שניים.
מה אנחנו שוקלים לבחון? אנחנו שוקלים לבחון את האפשרות להקדים את מועד ההצבעה בצה"ל. בצה"ל מתקיימת היום לפי החוק ההצבעה, היא מתחילה למעשה, אם הבחירות הן ביום שלישי, ההצבעה מתחילה במוצאי שבת. לפי החוק שהתקבל לפני שבועיים, יש אפשרות להקדים את ההצבעה הזו עד שבוע ימים לפני. אנחנו כן רוצים לבחון במסגרת הצוות המקצועי, ואז נביא את מסקנותינו לנשיאות הוועדה, לבחון את האפשרות להקדים את ההצבעה בצה"ל שבוע מראש. לצערי רצינו שתהיה בהוראת החוק שהתקבלה גם אפשרות גמישות לאפשר בחינה של קיום יום בחירות מוקדם גם לחולים ולמבודדים, זה לא התקבל. הכוונה שלנו היא לבחון את נושא ההצבעה המוקדמת בצה"ל, כדי לתת מענה קטן לסוגיה אחרת בעייתית שיש לנו במערכת הזו, והיא איך מבצעים את מבצע ספירת הקולות ביומיים בלבד, ואני אתעכב עליו בהמשך במספר מילים, אבל זה אחד הפתרונות, היה ונוכל להקדים את ההצבעה בצה"ל, אז למעשה נוכל לקיים את כל הליך הבדיקה והטיפול של המעטפות שיגיעו מצה"ל, נוכל לקיים מראש, ואז נספור אותן יחד עם כל היתר במוצאי יום הבחירות, אבל נחסוך כמה שעות עבודה טובות במבצע הספירה, וזה יאפשר לנו להתכנס ללוחות הזמנים המאוד מאוד צפופים. דבר נוסף שאנחנו רוצים לבדוק, יש לנו צוות מקצועי שפועל, צוות מקצועי של ועדת הבחירות שפועל אל מול צוות מקצועי של משרד הבריאות להתייעצות בנושאים שונים. אחד הדברים שאנחנו מבקשים לבדוק מול משרד הבריאות, זה אפשרות לבצע בדיקות קורונה לכלל עובדי יום הבחירות שיועסקו ביום הבחירות, כולל חברי ועדות הקלפי, וכאן נצטרך את הסיוע של הסיעות, מכיוון שלא תמיד אנחנו יודעים מי הם בבוקר יום הבחירות או לפניו, וצריך שזה יהיה לפני. אנחנו מתכוונים לבקש ביצוע בדיקות כאלה כ-72 שעות שלפני יום הבחירות, אז נכון שזה לא ייתן מענה מלא, מכיוון שאדם יכול לעבור בדיקה 72 שעות לפני ו-48 שעות אחרי גם להידבק, אבל לפחות נצמצם את האפשרות שיגיעו חולים לעבוד ביום הבחירות, ואותם חברי ועדת קלפי באים במגע במהלך היום עם כמה מאות בוחרים, אז אני חושבת שזה יהיה הליך משמעותי שיכול בהחלט לתרום לביטחון ולשמירה על בריאות הציבור. אנחנו גם מתכוונים לבחון מול משרד הבריאות, האם להעסקת מי שהחלים מקורונה יש משמעות, ואם נכון להעדיף אותו בשל כך לעבודה בוועדת קלפי, האם זו העדפה רלוונטית, אנחנו גם את זה נבחן. זה בגדול בעיקר מה שכרוך בקיום יום הבחירות עצמו, מבלי לקצר. יש לנו גם כמה שאלות ותשובות קצרות ברשותך. דיברת על העלות הגבוהה השנה, בפעם הזאת, לעומת הפעם הקודמת, כמה זה במספרים? הלוואי והייתי יודעת, אנחנו כבר כמה שבועות עובדים, וזה לא קרה לנו אף פעם, אנחנו תמיד מכינים בפרטי פרטים את הצעת התקציב שלנו, אנחנו עובדים עליה כבר מספר שבועות, בעיקר משום שיש בכלל בהצעת תקציב של בחירות, יש המון מרכיבים של חוסר ודאות, ובוודאי שבפעם הזו, כמו הנתונים של מספר הקלפיות לחולים, מבודדים, בתי אבות, לכל קלפי כזו יש עלות, אנחנו לא ממש יודעים את כל הנתונים, המשמעות אבל תהיה גבוהה מאוד. התחלתי בתחילת הדרך לפני שבועיים, אמרתי משמעות של כ-80 מיליון שקל, בהמשך ככל שאנחנו עובדים על הצעת התקציב, אמרתי 120-130, זה כנראה גם יעבור את הסכומים האלה בהרבה. שוב תזכרו, מדובר למעשה, אנחנו מתכוונים להוסיף למעלה מ-3,000 קלפיות ברחבי הארץ. העלות של כל קלפי רגילה עולה על 20,000 שקל, הרבה יותר מ-20,000 שקל, וזה בלי כל הדברים הנוספים, כגון רכישת ציוד מיגון, שאנחנו משערים שהוא יעמוד על כ-35 מיליון שקל לבדו, שינוי בקונספט ההדרכות של כל עשרות אלפי המודרכים וכו'. אנחנו הרי אמורים להדריך קרוב ל-60,000 איש בפרק זמן מאוד קצר, יש לזה משמעות,
לכל דבר כזה יש עלויות, אז העלויות יהיו מאוד מאוד גבוהות. וכל הקלפיות המיוחדות שיש השנה תוספת לגביהן, זה גם תוספת של מעטפות כפולות, נכון? נכון. הערכה לגבי המספרים האלה, כי גם לוקח לספור אותן זמן רב יותר. נכון. בפעם האחרונה, בבחירות לכנסת ה-23, היה לנו בסביבות 317,000 מעטפות, נדמה לי, בין 317 ל-320. הפעם אנחנו צופים שהמספר יגיע ללמעלה מ-550, אפילו 600,000 מעטפות, כי אני אזכיר לכם, כל הקבוצות הנוספות שהכנסנו, מבודדים, חולים, בתי אבות ודיור מוגן והצוותים שלהם, והתוספת המשמעותית של כוח אדם שיעבוד ביום הבחירות, כל אלה יצביעו במעטפות כפולות. זה יגיע כפי הנראה ל-550-600 אלף. כמה זמן לוקח לספור כל כך הרבה מעטפות? במילים אחרות, מתי נדע תוצאות, אורלי? ככה, זה עוד קושי, כי המערכת הזו מאוד מאוד מאתגרת, אז אם יש עוד אתגר, אז הוא פה, ופה יש לי פחות תשובות. מי שמכיר אותי יודע שאין דבר כזה שאני אומרת את המילה, אני לא יודעת, אני לא זוכרת ב-32 שנות עבודתי בוועדה שאמרתי אי פעם, אני לא יודעת, ולראשונה אני אומרת, אני לא ממש יודעת כרגע, בהקשר של מבצע ספירת הקולות, כי הבחירות מתקיימות ביום שלישי הפעם, אני אזכיר לכם בפעם הקודמת, הם התקיימו ביום שני, כשזה התקיים ביום שני, זה נתן לנו 3.5 ימים למבצע ספירת הקולות, סיימנו אותו ביומיים וחצי. הפעם הזו, הבחירות מתקיימות ביום שלישי. ביום שישי זה ערב פסח, במוצאי שבת זה ערב פסח. זאת אומרת שיש לנו רק את ימים רביעי וחמישי לקיים מבצע, שבו תוכפל כמות המעטפות הכפולות, ולצד זה גם נצטרך לקיים אותו, מי שמכיר את המבצע הזה, משתתפים בו למעלה מ-3,500 עובדים, והפעם השתתפו הרבה יותר, ונצטרך לקיים אותו בתנאי התו הסגול, עם ריחוק חברתי, חלוקה לקפסולות וכו'. כלומר, עד כניסת החג תסתיים הספירה? כן, כן, אנחנו ממש נעשה את הכל על מנת שזה יקרה. קיבלנו כבר את אישורו של יושב ראש הכנסת להתפרס על פני כל השטחים של הכנסת, ממש, כולל מרפסות, כולל חניות, כולל כל שטח אפשרי שאתם מעלים על דעתכם. כרגע אנחנו מתכוונים, התוכנית היא הראשונית, לייצר סוג של 3 מסלולים בנפרד. הרי התהליך של בדיקת וספירת המעטפות, הספירה היא רק בסוף. המעטפות הללו עוברות תהליך מאוד מדוקדק, של בחינה וטיפול מאוד מדוקדקים, במהלך במשך כ-36 שעות לפני הספירה עצמה, כדי לאתר מקרים של הצבעות כפולות, ואת זה אנחנו מתכוונים לחלק ל3 מסלולים נפרדים, 2 מהם לכל המעטפות שיגיעו, למעט המסלול השלישי שיהיה למעטפות הקורונה בנפרד, כדי שלא יהיה ערבוב ביניהם ונטפלו באופן מיוחד. אז אנחנו נייצר פתרונות, אנחנו מנסים לחפש גם פתרונות טכנולוגיים שיקצרו קצת את התהליכים, יותר עובדים, אני מקווה מאוד שנתגבר, אתגר עצום, אבל גם אני מאמינה שנעמוד בו. הזכרת את הטכנולוגיה, אורלי, ממש בקצרה, היערכות למתקפות סייבר, כמו שראינו על שירביט, על חברות אחרות, מה קורה עם האתרים, המחשבים של ועדת הבחירות? כפי שאתם יודעים, אנחנו כבר במערכת הבחירות לכנסת ה-21, לפני כן לא שמענו ולא הכרנו את המונח הזה, לפני הבחירות שהתקיימו בארצות הברית ב-2016, אנחנו פועלים בנושא באופן משמעותי מאוד, מאז הבחירות לכנסת ה-21, לאורך כל התקופות, וכך נעשה גם הפעם. כמובן, אנחנו לא מפקירים שום דבר ליד הגורל, ובוודאי שלא לאור הקורונה, נטפל גם בסוגיית לאור הבחירות. סליחה? והייתם ניסיונות תקיפת סייבר? אתה בוודאי לא מצפה שאני אענה לשאלות מהסוג הזה, נכון רן? האמת שכן, אבל... זה אפילו מזכיר לי את הפודקאסט שעשינו בראשית מערכת הבחירות ל-21, והתעקשת לשאול. אני זוכר, כן. אתה גם זוכר. לא, אבל תראו, זה סוגיה שכמובן, אני לא ארחיב עליה את הדיבור, אבל היא בהחלט מטופלת. אנחנו פועלים מול מערך הסייבר וכל גורמי הביטחון, בכל ההקשרים, ונמשיך לפעול בהיבטים הללו גם, ואני מקווה שהמאמצים שלנו יישאו פרי בתחום הזה, בדיוק כפי שהיה עד כה, בהצלחה רבה. אז שאלה אחרונה ברשותך אורלי, וודאי תהיה לך תשובה לגבי תרחישים להפצת פייק ניוז, מידע כוזב שנוגע גם לקורונה,
ולעניינים אחרים. כן, אנחנו מניחים שהסוגיה הזו לא תפסח עלינו ביום הבחירות. הנחנו אותה, אגב, גם בבחירות במרץ הקודם. לשמחתנו אז, אף על פי שנערכנו לזה באופן משמעותי, לשמחתי זה לא אירע. אנחנו נערך גם בהיבט הזה, כמובן. אנחנו נכין מקרים ותגובות, אנחנו כבר התחלנו לגבש תרחישים ותגובות, שננחה גם את כל מזכירי ועדות הקלפי לתרחישים שונים וכיצד עליהם להתנהל בקלפי במקרים כאלה ואחרים. גם משטרת ישראל מעורבת בזה, כיוון שיש שוטרים כמעט בכל קלפי ומאבטחים איתם משטרת ישראל, אז גם הם יקבלו את התרחישים הללו והפעולה תהיה משותפת. אנחנו נקים כאן בוועדה המרכזית, במשל"ט שלנו חמ"ל, שהיא לצורך הפייק ניוז, יהיו בו נציגים של משטרת ישראל, משרד הבריאות, פרקליטות המדינה, ועדת הבחירות. כל סוגיה כזו שתוצף אלינו מהשטח תטופל בזמן אמת. יהיה לנו כמובן את ההיבט ההסברתי, שברגע שנאמת ונבדוק את הנתונים, אנחנו נוציא את המידע העדכני והנכון, כדי להזים את השמועות הללו. אני מאוד מקווה שהדסק הזה יישאר נטול תעסוקה ביום הזה.